אתה ישבת בחדר המלחמה כל הזמן. חדר מלחמה זה מקום מרתק. יש ודאי דברים שמתרחשים בו שרק מקצוענים יכולים להבין את משמעותם. מה אותך כסופר הדבר המרשים ביותר בחדר מלחמה? אני עוקב כאן כבר, הייתי בחדר מלחמה אחר לפני זה, וגם ליוויתי איזשהו כוח ושמעתי את השיחים בקשר. מה שמרתק ביותר זה לא הקשר במשמעות הטכנית של המילה, אלא הקשר בין האנשים. האנשים יש להם לשון, הם במהירות עצומה חשים זה את זה, מבינים זה את זה, יודעים בדיוק לתרגם את זה לעשייה, וכשאתה חושב על הקצב שבו מתרחשים הדברים ועל מספר האנשים ומספר הדרגים והסוגים שמופעלים, ואתה שומע כאילו איזה קקופוניה, יש בה איזשהו תיאום מפליא ביותר. ושוב פעם, אני מייחס את זה לא רק לכושר הצבאי המעולה שמתגלה כאן, אלא לאיזשהו שפה נפלאה שיש בין האנשים, שבטונים רגועים לפעמים אתה חושב מלחמה, מישהו צועק, הטונים רגועים ביותר, במילים ענייניות וקצרות ביותר, הפקודה במהירות עוברת מן האלוף אל המעשה בשדה. לא עצוב קצת שיעילות כזאת, שפה נפלאה משותפת כזאת, כישרון כזה לנהל כוחות בסדר גודל כזה, הולכים דווקא על מלחמה וקשנו לגלות דברים דומים דווקא בחזיתות אחרות? תראה, אני אומר לך, קל מאוד להביע רגשות כאלה, כי כולנו, הנה, ברגע זה, כי כולנו, ודאי, אבל אני נמצא כאן מתוך הרגשה שאנחנו נלחמים על חיינו, ואני לא חושב שצריך להתנצל על זה, צריך להילחם על חיינו. יופי אין בזה במלחמה. הלוואי והיינו יכולים בלי זה, אבל לדעתי דבר הרבה יותר גרוע הוא לא לחיות. תמיד מצפים מסופר שיאמר שזה היום ונורא ומוטב היה לכתוב שירים, אלה דברים ידועים, אבל אני חושב שעם שהותקף בצורה פראית כזו לפני 10 ימים והוא מכה חזרה ומכה יפה ובכוח, זה דבר שאני לא רואה שום צורך להתנצל עליו. עם בוקר, לאחר הכנה אווירית וארטילרית כלשהי, תקף כוח שריון בסדר גודל של דיוויזיה טנקים את כוחותינו בשני מאמצים, מאמץ אחד צפוני-מזרחי ומאמץ שני-מזרחי. המאמץ המזרחי שהגיע ישירות למגע די מהר עם כוחותינו, איבד כבר בתחילת המגע כ-30-40 טנקים, ונראה נסוג במהירות לכיוון מערב. המאמץ הצפוני ויתר יותר מהר, וכבר לאחר מגע קצר בו שמדו לו כ-20-25 טנקים, הוא נסוג לאחור ונערך להגנה בתוך מתחמי החיר. לאחר שעות הצהריים המוקדמות נעשה ניסיון לחדש אולי את התקיפה, והותקפנו אווירית על ידי כוח אווירי מצרי, אך בעקבות התקיפה האווירית לא התחדשה עדיין התנועה לכיווננו, והמצב כרגע סטטי, כאשר כל השטח, כפי שאתה ודאי ראית הבוקר, מלא מדורות של טנקים בוערים לאורך כל הגבול, מהדרום ועד הצפון. כאן עדנה פאר, סיני. לידי רופא קרבי בדרגת סגן אלוף, הנמצא בקווים הקדמיים, ביקר שעות מספר בתל אביב וחזר שוב אלינו לסיני, ויש לו מה לומר לכם, יושבי העורף. חזרתי עכשיו מתל אביב והתרשמתי שהמצב רוח שלי יורד כאשר אני מגיע לשם. בעורף יש לי הרגשה שיש דיכאון ומצב רוח רע, והדרך היחידה לקבל מצב רוח טוב זה לבוא קדימה לקווים. כאשר אני מבקר בקווים קדימה, שם מורגש ביטחון ומצב רוח טוב ואין ספקות, כאשר בתל אביב הרגשה היא לגמרי אחרת.
הרגשה כאן בכל מקום שאנחנו רואים אותם, גם במקום שלנו כאשר האנשים באים וגם כאשר אנחנו יוצאים למקומות אחרים, אנחנו מוצאים שהרגשה היא טובה ומרוממת ובטוחה. והיה טוב מאוד לו היו נמצאות הדרכים כדי לדווח על מצב רוח זה, שהוא ביטוי לתכנון ולהרגשת הביטחון גם לעורף. כאן עדנה פאר, סיני. אני נמצאת עכשיו בבית חולים שדה בסיני, ובזה הרגע נחת כאן הליקופטר והאלונקאים נוסעים טייס עיראקי שמטוסו הופל היום בערך בשעה 2 בצהריים. הרופאים עטים עליו והוא זוכה לטיפול רפואי מיידי ומסור. מנין הבאתם אותו? הבאנו אותו מהחולות בסיני. מצאתם אותו פצוע? כן. מי האיש? הוא טייס עיראקי. עם איזה מטוס? עם ההנטר, עד כמה שידוע לי. דוקטור, מה מצבו של הטייס העיראקי? קל. קל. פצוע קל. How do you feel? Feel tired. שאלתי את הטייס העיראקי איך הוא מרגיש. הוא ענה שהוא עייף. בהמשך שאלתי איכן הוא פל. והוא ענה מעל המטרות. Over the target. Where? About 10 nautical miles east of the canal. Where are you from? I'm from Iraq. Iraq. לדבריו, מטוסו הופל 10 מילים מזרחית לתעלה. לשאלתי מניין הוא, ענה שהוא מעיראק. שאלתי האם מתייחסים אליו יפה כאן. Are you treated well? Yes. Yes, really. כן, ענה לי. מתייחסים יפה. באמת, באמת. השאלה הבאה, באיזו שעה הופל מטוסך? התשובה, 5:55. I lost my airplane at... at about 5:02. הטייס העיראקי נראה מבוהל ביותר. מי שניסיתי להרגיע אותו, התעונן על כאבים בגבו. המלחמה הזאת, המלחמה שלנו, אמר ולא יסף. I have the pen in the backside. Don't worry, everything will be all right. I hope so. This is our war. Because... Yes. Yes. הם מטפלים בי מאוד יפה, חזר ואמר הטייס העיראקי. אני יודע שהם מטפלים בי כמו שאנחנו מטפלים בטייסים שלכם. אני מקווה, הערתי. אני יודע, אמר, ראיתי במו עיניי טייס שהופל ליד הבסיס שלי במצרים. טיפלו בו יפה מאוד, הציעו לו סיגריות, ובמהירות העבירו אותו לקהיר. They are treating me as well as our people treat your pilots also. We hope so. I hope, I am sure. I saw myself. What have you seen? I saw... one of your pilots ejected somewhere close to my base. I and my some other friends we picked him where after he has ejected and they send him to Cairo very quickly because he was slightly something I don't know he said I am sick we send doctor also with him עד כאן עדנה פאר סיני שלוש בצהריים, וכאן בזחלם בין רעמי הפגזים, שומעים החיילים את מהדורת החדשות. בגזרת גלי צה"ל ממשיכים להקלות בין כוחותינו לבין כוחות חיות חמיצרי.
ואכן נמשכת ברגעים אלה הדיפתה של ההתקפה המצרית. תגבורת שריון שלנו חש על המקום, ועד מהרה היא דיווחה על נסיגת הכוח המצרי ועל סיכול ניסיון לאגף את יחידתנו משמאל. 10-11 טנקים מצריים מושמדו. בין המושמדים מספר טנקים חדישים מדגם T-62, שזו הופעתם הראשונה בגזרה שלנו. הללו הושמדו מטווח 200 מטרים, טווח קצר ביותר בקרב שריון. אחד המפקדים ציין, עוד לא היה קרב כזה, נגד כלים כאלה בטווח כזה. התוצאות יוצאות מן הכלל. בסך הכל עומדים את מספר הטנקים המצרים שהושמדו ב-80, כרבע מן הכוח המצרי שחדר לגזרתנו. במקביל להדיפת ההתקפה המשוריינת, נעדפה הסתערות של רגלים חמושים בטילים נגד טנקים. טעתה מסעית עמוסה חיילים מצריים ונסעה עד לעמדותינו ממש. היא הועלתה מיד באש. מפקד הכוח, שזימן בתחילת ההתקפה סיוע אווירי, נוכח עד מהרה לדעת שלא יזדקק לו, וויתר על הזמנת המטוסים. התותחנים שלנו פעלו ללא הפסק וביעילות רבה מאוד, ואילו הארטילריה המצרית דממה כל היום. כבר עתה ניתן לסכם, המצרים לא התקדמו אפילו מטר אחד, ומלבד האבדות שספגו מידי השריונאים שלנו, הותירו בשטח כמה טנקים שלמים אך נטושים. לפנינו רועמים תותחי הטנקים, וכמה מאות מטרים מאחורינו אני רואה מכאן חיילים המתקהלים על גבי מכסה המנוע של הרכב, והרוח מעיפה אלינו צלילי אקורדיון. אינני יכול כעת לגשת לשם לבדוק מה הם מקורות הצלילים, אבל אין מנוס מן המסקנה שממש בקו החזית נהנים הלוחמים מהופעתו של בדרן מתנדב. גדעון רמז, סיני. סוללות תותחים מתנאיים בחזית של צפון התעלה. מספר תותחים פזורים בשטח, לידם